השבוע בסדר חברתי. יום האדמה ביפו, מהפגנה להרצאה. הטיהור האתני הופך להיות ה-DNA של מדינת ישראל. הופך להיות התשתית האידיאולוגית של מדינת ישראל. על מאבק המרצים במכללות הציבוריות. מפסיקות לשתוק אל מול תרבות האונס. אנחנו לא צריכות לדאוג יותר לקוס שלנו! תדאגו אתם! נשים מעלות סטטוס, תערוכה חדשה. תערוכה בעצם באה למלא חלל ריק של קולות של נשים, של ייצוגים של נשים שאנחנו לא רואות אותן במרחב הציבורי. הליכת שלום, צועדים למען הסכם. אנחנו רוצים זה שיעבור את המסר הזה לאנשים הגדולים בו מסביב העולם, איך העם יכול לחיות באחד. ביום שישי סיור בשכם על סביבה וכיבוש. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. לרגל יום האדמה ה-38, שצוין ביום ראשון השבוע, הנה מספר נתונים עדכניים ל-2013. מאז קום המדינה הפקיעו השלטונות את כלל נכסי הפליטים הפלסטינים לפי חוקים שונים. כיום, כ-93% משטח המדינה הם בניהול רשות מקרקעי ישראל. על מנת לסגור פערי עבר ולענות על הביקוש השנתי הקיים, יש צורך בשיווק של כ-12,000 יחידות דיור בשנה לאוכלוסייה הערבית. ב-2013 שווקו רק כ-3,500 יחידות דיור, מספר שהוא אף קטן ממספר יחידות הדיור ששווקו רק ליהודים בהתנחלויות. לפי נתוני הרשות לפיתוח כלכלי, שטחי השיפוט של היישובים הערבים במדינת ישראל מגיע לכ-2.5% בלבד משטח המדינה. אחוז זה כמעט ולא השתנה מאז 48. למרות הבטחות הממשלה לשיפור התעסוקה בחברה הערבית עם הצטרפות ישראל ל-OECD, פרסם מנהל מקרקעי ישראל 44 מכרזים להקמת אזורי תעשייה ביישובים יהודיים ב-2013, לעומת 0 מכרזים ביישובים ערביים. ממכלול הנתונים עולה כי מדיניות חלוקת הקרקעות מהווה עדיין כלי אפקטיבי להעמקת השליטה היהודית על קרקעות ערביות מופקעות, ומהווה כלי מהותי להעמקת הפערים הכלכליים בין ערבים ליהודים. וליום האדמה ביפו. הפגנה התקיימה בכיכר השעון, אך גולת הכותרת הייתה הרצאתו של פרופסור אילן פפה בנושא הנכבה מתמשכת ופתרון המדינה הדמוקרטית האחת. כשמסתכלים על 1948 מהזווית של 1967, אתה רואה שהטיהור האתני היה כמעט מושלם, אבל הוא השאיר את האוכלוסייה שישראל קראה לה ערביי ישראל. אי אפשר היה להמשיך לטהר אותה אתנית למרות שניסו בין 48 ל-67, אז שמו אותה תחת שלטון של ממשל צבאי קשה. ממשל צבאי וטיהור אתני, אגב, גם בכל המקרים ההיסטוריים שאנחנו מכירים הולכים ביחד. אם אתה לא יכול לגרש, אז אתה עושה ההפך מגירוש. אתה אוסר אנשים במקום שבו הם חיים. כי הדבר הכי חשוב הרי, אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית מעורבת. אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית שיש לה זכויות כמו לאוכלוסייה שלך, ולכן הטוב ביותר זה לגרש. אופציה מספר 2 זה להכניס למעצר, למאסר, לכלות. יש כלל אחד בטיהור אתני של מדינה כמו מדינת ישראל. הוא לא נח ליום אחד. לכן הוא ימשיך בנגב אחר כך, הוא ימשיך בגליל, הוא ימשיך ביפו, הוא ממשיך היום באקו. הטיהור האתני הופך להיות ה-DNA של מדינת ישראל. הוא הופך להיות התשתית האידיאולוגית של מדינת ישראל. למשל, אתה בא ואומר, אני אחלק את הגדה המערבית לשניים, כי אני במחנה השלום. אני לא רוצה לשלוט בכל הגדה המערבית. אריה A, B ו-C. זה רעיון ישראלי של שלום, זה לא רעיון של מלחמה. השטח C הוא שטח שצריך להיות בשליטת ישראל, הוא כמעט 50% מהגדה המערבית. זה השטח שבו מתבצע ויתבצע עוד טיהור אתני. ההרצאה המלאה תועלה במהלך השבוע לאתר הטלוויזיה החברתית. ולנושא אחר לגמרי. מרבית המרצים במכללות הציבוריות בישראל מועסקים בהעסקה ארעית, או כפי שמכנים זאת באקדמיה, מרצים מן החוץ. למרות שהם נושאים בתארים אקדמיים וותק כמו עמיתיהם המרצים הקבועים, תנאי העסקתם נחותים.
לאחר חודשים של מסע ומתן, הכריזו המרצים במכללות ספיר, שנקר ואקדמית תל אביב יפו על סכסוך עבודה, והם בעיצומו של מאבק. מהנהלת המכללה נמסר כי תנאי השכר של המורים מן החוץ במכללה נקבעים, בדומה לשאר המכללות הציבוריות, בהתאם להחלטות הוועדה לתכנון ולתקצוב של המועצה להשכלה גבוהה, וכי הם מזמינים את נציגי המרצים מן החוץ לשוב לשולחן המסע ומתן. אני כמעט בטוחה שהנהלת המכללה היא הגונה, והיא תקועה פה בין הפטיש לסדן. המל"ג והות"ת עושים עוול למכללות, ומסמנים אותנו כמי שהסגל שעובד אצלו הוא סוג ב'. אני כמרצה חושבת שזה בושה וחרפה. במועצה להשכלה גבוהה מסרו לנו כי לאחרונה גובש נועל סגל עמית, המאפשר העסקה בהיקף משרה עם תנאים סוציאליים מלאים של מי שעסקו עד כה כמרצים מן החוץ. בנועל החדש שורה של דברים חדשים, כמו שינוי מספר השעות למשרה מלאה, ביטול התנאי לוותק של 4 שנים ועוד. המקווה החדש שלהם, לא רק שזה משפר, אלא זה מרע. א', רק שליש מתוך המורים מן החוץ לפי המתווה הזה נכנסים לתוך הסטטוס של סגל עמית, וב', ההעסקה רציפה שהם מציעים כוללת בתוכה בעצם עוד קריטריונים שמורידים לנו את תנאי השכר. עד עכשיו זה היה גם 4 שנים ותק, אבל עכשיו אני שמעתי ממך שהם הורידו את זה, אבל רק מי שמעלה מעל שליש משרה נכנס לסגל עמית הזה. רובנו מלמדים פחות. המרצים מן החוץ שהתאגדו בכוח לעובדים, מבטיחים להחריף את צעדיהם ואף נערכים לפתוח בקרוב בשביתה. ולמאבק נוסף. בשבת בערב התקיימה בתל אביב הפגנה תחת הכותרת מפסיקות לשתוק. בדרישה ליצירת מרחב חברתי בטוח מפני אלימות מינית כלפי נשים. המפגינות קראו לסולידריות עם נפגעות, זעמו על אוזלת היד בטיפול במקרים של תקיפה מינית ודרשו מיגור התופעה מן היסוד. אנחנו לא צריכות לדאוג יותר לכוס שלנו! תדאגו אתם! ואנחנו מודעות ומזדהות ועומדות בסולידריות ומבינות כמה זה קשה להתלונן! בהפגנה השתתפו מאות נשים וגברים, אשר אירועי הימים האחרונים ובהם עוד פרשת אונס קבוצתי והשמת המתלוננת נגד השר סילבן שלום בתלונות שווא, היו הקש ששבר את גבן. מתלוננת לא יכולה להיחקר לא על העבר שלה ולא על מי היה לה, מותר למישהי להיות עם 119 חברי כנסת ולא עם סילבן, אותו היא לא רוצה, זה לא קשור. זה לא מאבק בין גברים לנשים, זה מאבק בין הרוע לטוב. והדבר הזה יוזמות ההפגנה מבטיחות כי היה זה רק הצעד הראשון במאבק, אשר צפוי להתרחב לפעולות נוספות. נמשיך לעקוב. נשים מעלות סטטוס היא תערוכה קבוצתית ייחודית, המייצרת קריאה מחודשת למשמעותו של המרחב הציבורי בעקבות עלייתן של הרשתות החברתיות. בתערוכה שנפתחה לפני שבועיים, מוצגים 28 סטטוסים המורכבים מטקסטים קצרים לצד תמונות דיוקן של המשתתפות, והיא מעדדת את השינוי החברתי שנוצר בסגנון הכתיבה ובתוכן בעקבות כניסתה המסיבית של המדיה החדשה לחיינו.
תערוכה בעצם באה למלא חלל ריק של קולות של נשים, של ייצוגים של נשים שאנחנו לא רואות אותן במרחב הציבורי. להציג בעצם איזה סוג של תפיסה שבאמצעות המדיה החברתית ניתן ליצור שינוי. מי שלמדה מגדר יודעת על הקנון הגברי. התערוכה הזאת מבקשת להפוך את המבט, להכניס נשים לתוך הממסד, לתוך מקום שהוא מאוד מרכזי, לתוך מקום של ספרות כתובה, ולאתגר את המקום הזה, ליצור בעצם איזה סוג של שיבוש תרבות. משחק המילים בין סטטוס כמעמד חברתי לבין סטטוס כטקסט בפייסבוק נועד לסמן את הפוטנציאל של המדיה החדשה לשנות את הסטטוס השולי של קהלים מודרים מהשיח הציבורי. המשתתפות משמיעות מגוון דעות ותפיסות שאינן זוכות בדרך כלל למקום בשיח התקשורתי. תקרת הזכוכית קיימת במקומות שונים. המושג תקרת זכוכית מתייחס לחסם חיצוני, אך לעתים החסם הוא פנימי, כי אנחנו לא מספיק מאמינות ביכולות שלנו להגיע לתפקידים או למקומות שנראים לנו קשים להגיע אליהם, או שעלול להיות קשה להשתלב בהם. חשוב שנשים ירגישו שהן לא לבד. הקבוצה נותנת לנו כוח ומפיגה בדידות. אם לא תמצא אותי עכשיו, התערוכה נשים מעלות סטטוס מוצגת בגלריית בית אריאלה בתל אביב עד סוף חודש יוני. בחודשים האחרונים מתקיימות צעדות שלום בישראל במסגרת קמפיין מיליון ידיים להסכם, במטרה להעביר מסר למקבלי החלטות על תמיכת הציבור בהסדר מדיני. בניגוד לצעדות הקודמות, ביום שישי האחרון הצטרפו לישראלים גם כ-100 פלסטינים להליכה שקטה משותפת בלבוש לבן בנמל תל אביב. אם הרשות לא תלך על הסכם, אז זה מה שיביא לפירוק שלה. אנחנו הדפנו الفلسطينيين ليس سلطه في تحت الاحتلال فلتفكك السلطه اذا لم يحصل السلام يعني لا يعنينا امر السلطه بقدر ما يعنينا السلام الشارع الفلسطيني ملتف حول الرئيس ابو مازن وفي معظمه مقتنع بالسلام سواء كان في الضفه الغربيه او في قطاع غزه او خارج فلسطين وبالتالي نتمنى ان يكون السلام بشكل واضح نحن لم نطلب القمر لو راو تمايم بو ببرخ هاشم اليوم زي باو راو تيم براو تمايم بين بين لو نفجشوا ام يهودين بامرو سنه وزي سمان توف نحن رسيم زي عبرت مصر زي لانشيم مجدولين בו מסביב העולם, איך העם יכול לחיות באחד. אנחנו מבקשים שיהיו איתנו בו, כאן ועכשיו, של ראש הממשלה, של אבו מאזן, של כולם, שיבואו כאן ועכשיו, ויראו איזה תמיכות יש בו, איזה שלווה של שלום שיש בו, איזה קשר וגשר שיש בו. אם לצופי המהדורה יש ביטחון כי נתניהו הוא סרבן השלום, שמענו בצעדה גם אמירה על סרבנות השלום של אבו מאזן. אני אומר לאבו מאזן, בצורה נכונה, אם אתם לא יודעים לעשות מסע ומתן, אז תתנו לה מדינת ישראל, תקיים את השלום ותעשה את השלום ושני העמים יחיו ביחד. אם שתי מדינות מקובל ואם מדינה אחד מקובל, רק ששני העמים יחיו ביחד, מתחת לתקוות שלום, מחיים ביחד, כשנצא מהחושך לאור של החיים. בלחוב בסלאם יום עד ג'מיע, אינשאללה, ונכון כולנו יד וחדה. وشعب واحد ان شاء الله وان شاء الله السلام يا رب انا نمتص كان كاني مخبدت الا شيء يرجنوا اذا انا جام عذر لهم بكل من صورات بلي نكنس هذا אבל انا لو ما امين بדרך הזאת انا لو ما امين بדרך הזאת بافغنا وبدبوريم المدني وזה بمציות وانا حيوت اكيمات يوم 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 יש تطبيع יש התארגנות מאוד מאוד רצינית שכבר הופכת לעממית, נורמליזציה, תטביע, נגד מערכת יחסים בין ארגונים ישראלים לבין ארגונים פלסטינאים. אנחנו מתעסקים, אני והחברים שלי בקטע הומניטרי, ואני למרות הכל ממשיך עם זה, ואני מאמין בזה, כי מה שמניע אותי זה לא בדיוק פוליטיקה, מה שמניע אותי זה השכנים שלי. תגיד לי, אלי, אתה נתקל בהתנגדות לפעילות שלך בצד הפלסטיני? ברור. ברור. אני אנשים... אנשים לפעמים קוראים לזה נורמליזציה, שבן אדם לא יכול להיות חלק משלום כל עוד שהוא סופג כל יום. העם הפלסטיני שהוא תוקף והוא כועס, לא מפני שהוא שונא, אלא מפני שהוא חוסר התמודדות עם הסבל היומיומי. צריכים לשנות את התנאים של העם, לא רק לדבר על השלום. אז אני אומר לאנשים, אי אלימות זה כלי לשחרור. לפני שזה יהיה כלי לביוס. ולפני סיום, ועדיין בנושא המדיני.
האם מפגעים סביבתיים יודעים גבולות? כיצד היעדר פתרון מדיני באזורנו פוגע בסביבה ובמשאבי הטבע ומשפיע על חייהם של ישראלים ופלסטינים בשטחים ובתוך ישראל? ביום שישי הקרוב, 4 באפריל, יתקיים סיור באזור הכפרי של שכם, להכרת המציאות הסביבתית בגדה. הסיור שמאורגן על ידי תנועת לוחמים לשלום וקבוצת דרמה מעורבות חברתית, יכלול מפגש עם תושבים פלסטינים ונציגי ציבור מהאזור, ואיתם יועלו רעיונות כיצד אפשר לפעול באופן שיקדם את ההגנה על הסביבה ויחזק את האמון והיחסים בין שני העמים. הסעה מאורגנת תצא מתל אביב, פרטים בדף הפייסבוק, האם ירוק מעבר לקו הירוק. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.